שלום, אנחנו נמצאים בנבי צלח, בכפר של האחת היחידה, יקירתי הנחמדת בכל לשון שבח אפשרי, אחד תמימי, ברודה ובעצמה. אחד, אני רק רוצה שתדעי למה באתי, את כבר יודעת. Because we succeeded to finish this. מי התחילה של שלב שלוש, אייל ברית, רולטה רוסית, תיר. Few days ago when you blocked all my profiles, everything, I didn't even know why. You wanna do that if I didn't know. We finished everything, so if today you not gonna agree to see me, not only that I'm not gonna be angry, I'm gonna not be angry בלעד, אוקיי? אנחנו מצלמים. זה וידאו שיהיה לי ולך, לאחד אחרי זה לראות. Yo, נדב is here. רק את הכיפה הזאת, כי אני לא רוצה ללכת עם כיפה. And I'm gonna film just a part here. I want to show. אנחנו פה ליד נבט סוף, כמו שאתם רואים. יש פה גם שלט. נבט סוף. Okay, see you later, folks. This means all this is purple and blue violet rank of exaggeration extreme. אתה שומע, זה ווסט האם וגם הפועל תל אביב, אתם בכלל לא בראש שלנו, אנחנו בראש העבר בולטון ואייזנברג איתנו, ואנחנו, זה הפועל תל אביב, זה לא דבר כזה מחורפה, וכמובן דרכון זהב, זה לא דרכון לבן, וכל הדרגות במיאטר הילה, גוף אחד מעליו, הגוף האסטרלי, אסטרלי זה נקרא לופז תזור, ואחד מעליו שנקרא הגוף המנטלי, זה נקרא דרכון אדום, וזה שלום ישחק, הסימון שלו שער עולמות, שער עולמות דרכון אדום. שער עולמות במיק וזה הסמל של קוק, וזה הסמל שלו, ואחד מעליו זה כבר עולמות שנקרא אנטי חומר במעלה, וזה לא מטאפיזי במטה, זה כבר דברים שבתוך השבעה גופים, זה נקרא הגוף הרוחני. הגוף הרוחני זה לורד צ'לסי, ואז הגוף הקוסמי, הגוף הקוסמי זה נקרא כל החלקים עד שמגיע מיסטר ג'ייקובס. אז מי שיושב שם הוא יושב כזה שיכול לראות רק את הבא בתור, וזה יהיה המוזניים או התאומים העליון במקרה שלו שצריך לוודא שם. ואחד תשרי, וזה ראש שנה, זה יום השנה, יום הולדת של נחשון, נחשון בריבאונד. כאילו, השם שלו נחשון אטליגר, ולא השם שלי, אתה שומע? קוראים לו ססון דאבל, איפה שלי? דלפקת. בתנ"ך קוראים לזה דלפקת, זה שווה איפה המלאך רפאל פה יושב. הוא גם לא מלאך, הוא דומה. הוא כאילו, הוא הולך עם חליפה כי אסור לו ללכת עם ג'למה. שם חליפה כזאת, כמו עורך דין, וזה ציפור עם הרלי שלי, הוא לא נראה איפה, הוא נראה כמו הלאה. Hello, I made a concert today. I'm in the pizza hut בבית שמש, אני נמצא בפיצה hut כרגע. שלום לכולם, לכל האנשים ששומעים אותי. חבר'ה, מה את מוכן? אני גם אוכל פה. מה זה? חטיפים, שניצל לעולים טיאס בפנים, שאני פשוט לה פיצה מפנק. נראה במדינה ישראל באיזה חודש, ההורים שלנו, החברים שלנו, מספר שלנו, עם ישראל, כמובן שתראה את זה מהרה בזה, אבל אני רוצה להיות דרשקה. אני לא השר גם בשמיים רק של ישראל, ואני לא מקבל פסולים, לא משנה באיזה צבע, איך אתם עושים פתרון פורטוגליה על החשבון בית שלי. גם לא רוצה לשמוע. אנחנו לא פונים לציבורים הזרים הללו, לא יכולים לנימה ומעיפים אותו בפריטה של זה, שעדים בכביסה דר י"ז בתמוז נכון לו על מי. מה, צריך את זה. כולם ברור עוד החשבון נברא שיש. רגע, מה זו? תמח ומה זו? פריטה, לאין לו ברירה וגם אם בא לו לשגן. זה יהיה סימון שלי, ולא יזכה לי, זה יהיה
סימון שני לא משתמשים בדיוקת רטיל, כי זה בכלל לא קשור למטה מה זה דיוקת רטיל. זה בטוח לא מופיע דווקא של סגסוגת לשרדי הנחלים. זה דלי דווקא שם, באיזה קומבינה, בשמש, במפה אסטרולוגית אפילו. טריילוני, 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 אם זה אחד מהם אפילו לא זה. שלום לכם, שלום לתושבי שמש, שלום לכל עם ישראל, שלום חמש האחים מקורבים אליי, בעיקר במדינה הביטית. זה אומרת המדיניות שלי לגבי שאני במדינה שלי כן או לא, ואנשים שהרבה יותר קוראים אולי או יותר ארוכים ממני ולא, פתאום האלה כן או לא. אנחנו בבית שמש, אסי, תגיד שלום למצלמה. התחלתי את הוידאו, אסי, תגיד משהו, תגיד שלום למצלמה. אהלן, וסהלן, מה שלומנו היום, מדבר נדה וזה אסי טבת, אסי בא, יקראים, נזלת גיטרה לקחת, אני אלך לקחת גיטרה, רק שנייה, אני מביא אותה לחנות לזה, אני צריך לתקן אותה. אנחנו לקחת גיטרה שנייה, חבר'ה, אני עושה פה סרטון, שלום לכולם, שלא יהיה. אני לא סתם מצלם, אני פה בטריפ של האורות של החיים שלי. הרבה אוסול יורד היום מהעולם, הרבה דברים לא דרשה ודברים. אנחנו לא רוצים פילוסופיה ולא עטפות, ואנחנו לא רוצים עצות, אנחנו רוצים לחיות את הלהב והכל זה בעברית. הווה, לשון חווה, כמו אומרים, בחש מרה. אומרים כאילו לשון הוויה ולחוות, ובכן, לשון חווה, חווה, לשון חוויה, חוויה. זה חווה. למה קראו לה חווה? חווה אימנו חוויה. שהיא יכולה לחוות דברים מצד עצמה בתור ישות שהיא אותה חוויה. אז באמא...